שלום, כאן עירית. גדי. הבעלים של קפית במושבה הגרמנית. אנחנו מצטלמים היום בדאגה רבה לא רק לעתיד העסק שלנו, גם לעתיד הרחוב המקסים הזה ולעתיד השכונה בכלל. אנחנו יודעים שאין שום עסק שצלח ועבר בהצלחה את השיפוץ ואת הפנייה של הרכבת לצידו, בעסקים נסגרים, כאשר עושים את כל ההכנות למסילת הרכבת שאמורה לעבור כאן. יש כמה עניינים חשובים שצריך לדון בהם. מתפרנסות ברחוב הזה המון משפחות שאנחנו באמת באמת דואגים להם. מה יהיה עם כל האנשים האלה? רחוב מהמם הזה יאבד לחלוטין את אופיו. העצים יקרטו פה, בעיות תחבורה ברחובות הצרים, ברחובות הקטנים מסביב. כל זה לא מבין כאשר אנחנו יודעים בוודאות שיש פתרונות אחרים. פתרון של מנהור, בואו תצטרפו אלינו ונתבוך ביחד במנהור. ונציל את הרחוב המקסים הזה לרווחת תושבי השכונה ותושבי העיר כולה.